וידו אוחזת בעקב עשיו, ויקרא שמו יעקב, ויצחק בן 60 שנה בלידת אותם. עכשיו, אם האח הזה אוחז בעקב של הבכור, מה זה אומר לגבי יעקב? על יעקב, מה זה אומר עליו? שהוא לא יכול להסתדר לבד. יש לו חולשה. הוא אוחז בעקב עשיו. בסדר? גם בסוף. העקב זה סוף הגוף. אם מתחילים מן הראש, העקב זה הסוף. גם כשדולדים, בדרך כלל הראש יוצא ראשון. לעומת פרץ וזרח שהוא מוציא את היד שלו, והוא לא... נכון, נכון. אבל פה זה ילד כזה, הוא גם בא בסופו של דבר, כלומר, כשנגמרת מלכותו של עשיו בעולם, אז מתחיל התפקיד של יעקב. זה האופן האופטימי להסתכל על זה. האופן הפסימי זה לומר, בסופו של דבר יעקב לא יכול להסתדר בעולם בלי עשיו. הוא עוקב אחריו. אתם רואים איך שזה ניגודי לאישיות של עשיו. עשיו הוא אדם שלם, לא חסר לו דבר. יעקב הוא אחד עוקב, הוא תמיד בהשתלמות. הוא אף פעם לא גומר. כן? מה תעשה שנה הבאה? השנה הבאה נלמד בישיבה. ואחרי זה גמרת ישיבה, אז מה אתה הולך לעשות? אני אלך ללמוד רפואה אלטרנטיבית. נו, ועכשיו, מה אתה הולך לעשות? עכשיו אני אחפש איזה קורס, הוא אף פעם לא משלים. הוא עוקב. זה סגנון אחר לגמרי של חיים. אנחנו נראה מה תהיה האינטראקציה בין שני הסגנונות האלה.